אלה כולם היה בעצם אני אראה לכם איך להכין עוגת שוקולד מנצחת, אז בואו נתחיל. בקערת המיקסר אני שמה 5 חלבונים, יחד עם כוס סוכר על מהירות בינונית. לאחר שיש לי קצף אני מוסיפה כוס שמן לאט לאט, ואת 5 חלבונים. כוס קמח, כוס שוקולית, וחצי מיכל של ריץ' שמנת צמחית. שקית אחת של סוכר וניל ושקית אחת של אבקת אפייה, אני לוקחת תבנית עגולה, משמנת אותה ושופכת את הבלילה. אני לפני זה חיממתי את התנור על 160 מעלות, על מצב קו עליון קו תחתון, ושמתי את התנור את העוגה בערך לחצי שעה. לאחר שהיא יצאה, אני נעצתי שיפוט לראות שהיא מוכנה. אחרי שיצאה, המסתי שוקולד בעצם לסוכריות צהובות למען החזרת רוחת הזהות.